שלום חברים, בוקר טוב. עלה לי פה איזה רעיון לגבי הפטריה, למה היא כל כך מוזכרת בקשר לחיי נצח ותחיית המתים, למה? כל הסיפור שלה זה תחיית המתים. כל מה שקשור לסומה, לאודים, לארים, לחוכמות ודעות קדומות וקדמניות, היא מופיעה שם כי כלי לתחיית המתים. למה? חשבתי, אני חושב על זה הרבה. לא שאני רוצה לחיות לנצח, למה לא? אבל זה לא העיקר. אבל הבנו ש... מה זה חיי נצח בכלל? טוב, לא ניכנס לזה עכשיו. אז הבנתי משהו. בשביל להבין את זה, צריך לחשוב איך בן אדם צובר כל מיני דברים בחיים. למה החיים שלנו נראים כמו שהם נראים? כי אנחנו, קודם כל, בן אדם נולד, יש לו DNA, כן? ב-DNA שלך כבר מודע אחיך שרשום שם כל החיים שלך. אז זה לא תמיד קורה. למה אומרים שמא לא תמות לפני זמנו? יש כזה תאריך שנקבע לך. וזה רשום ב-DNA, וזה רשום בלנדקארט שלך, שאתה יורד מהשמיים לפה, לבטן של אמא, אתה ירד נשמה טהורה. אחר כך אתה מתחיל לקבל שכבות של גוף. איך שלא תסתכל על זה, אבל דוגמה הכי טובה, בוא נגיד בצל. שאתה מהגרעין הזה, שהוא נפל לתוך האדמה, מתוך הפרח, כן? אז הגרעין הזה הוא מתחיל ללביש על עצמו, ספג מהסביבה כל מיני חמרים, מהקרקע, מהאוויר, מהמים. הוא מתחיל להתלבש בשכבות. איך אנחנו אוכלים בצל? מקלפים אותו, נכון? יש הרבה שכבות. יש קליפה עליונה שלא אוכלים את הזרקים, ויש אחר כך עוד כמה קליפות, ויש בפנים את מה שאחר כך יהיה בצל חדש. אז ככה אנחנו גם בפנים, יש לנו את הנקודה הזאת, מה שנקרא ניצוץ האלוהי. או DNA במילים אחרות, או לנדקארט, או מה שתגיד הכל נכון, 70 פנים. והנקודה הזאת הפנימית היא נגברת, כמו בקבר, על ידי כל השכבות האלו. אנחנו מקבלים שכבות מההורים, קודם כל מכמה דורות אחורה, מה שנקרא קרמה אצל הודים. אנחנו מקבלים תיקונים שההורים שלנו לא תיקנו ואנחנו צריכים לתקן אותם. ואחר כך בבטן של אמא, גם רגע העיבור חשוב מאוד, איך הנסיבות של העיבור זה גם חשוב מאוד, לא ניכנס לזה גם, ותשע חדשים פלוס מינוס בבטן של אמא זה גם חשוב מאוד, התינוק, העובר, שומע הכל, גם מה שאמא אוכלת, שותה, נושמת, חושבת, הכל זה משפיע עליו, ראה טלוויזיה, לא ראה טלוויזיה, קוראת ספרים, לא, הלאה. תינוק נולד, זה גם רגע הלידה גם חשוב. אחר כך במהלך החיים, כשהוא פתח אוזניים עיניים, הוא מתחיל לספוג כל מיני דברים מסביבה. וכל זה עשה לו בתודעה, במוח, כל מיני שטנצים. אחרי זה, אנחנו מתחילים לחשוב מי אנחנו, איפה אנחנו, מה אנחנו עושים פה, ומתחילים לריד את השכבות האלו. ופה כל אחד לפי יכולתו. יש אחד שבאמת מגיע לנקודת המרכז הזה, לנדקארט שלו, ויודע מה, בעצם מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים פה את עצמנו בעולם הזה, נכון? כל אחד מחפש את עצמו פה. בשביל זה צריך גם לחפש את הבת זוג, בן זוג וזה, אבל תכלס, את האלוהים. כשבן אדם קם בבוקר, הוא מתחיל לחפש את עצמו מיד. מה שלא תעשה, בין במודעו, בין שלא במודעו. אתה יכול לדעת, אתה יכול לא לדעת שאתה מחפש את עצמך. יכול להיות אתה מחפש קולה בסופר, אבל אתה תכלס מחפש את עצמך, תדע לך. אז הפטריה, למה היא קשורה לתחיית המתים? אם מפשיטה את השכבות האלו מהבצל, אם מפשיטה את הקליפות האלו שמסתירות מאיתך את עצמך. מובן? ואז, אני כבר 1,000 פעמים סיפרתי מה הקליפות והשכבות המיותרות שאני אישית הפרשתי, כאילו, הפשטתי מעצמי. כמו לבושים כאלו, כמו בגדים מיותרים.
הרגלים מיותרים, שזה לא בא ממני, זה לא בא מנקודת המרכז, מנקודת החיבור שלי, מנקודת ההרכבה שלי, לא. זה בא מבחוץ, מטלוויזיה, מרדיו, מאנשים. ממוזיקות, מדעות, מחברים, מהסביבה, מהסוציום. והפטריה היא עוזרת לגלות את הנקודה הפנימית הזאת שלך. על ידי שהיא מפשיטה את השכבות המיותרות, אתה מגיע וחודר פנימה. בשביל זה היא קשורה לתחיית המתים, כי זה אותו דבר כמו תחיית המתים. קבר, מת נמצא בקבר, ובשביל להחיות אותו צריך להציא את ה... אותו דבר גם פה, הניצוץ הזה, אתה מוציא אותו. הפטריה היא מבדילה ממך את כל מה שהוא מיותר לך. זה העניין, שיהיה בהצלחה.